כי אני חושב שבסוף, הערך, שאלה למה לא רוצים סתרות, שאני אומר, הערך של האחדות הוא ערך חשוב, ובכל זאת, נכנס בשלום, הוא לא יעבור את אחוז החסימה, אז הימין, נכון, אבל הימין נופל. ולכן אני כן רוצה ועושה הכל לבוא לקראתו, למרות שאני מודה. אני לא אכן, לא אשקן. אני במצב שבו יש לי התלבטות מאוד גדולה, כי יש איזשהו גבול, עד כמה שאני מבטל ומבטל ומבטל ומבטל, בסוף. ואתה תשקיע, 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 וא